עלולים להיות, סליחה, יתרונות בהתקפה. ווילבקין עוד שלשה, ושוב זה נכנס. שלומי אהו שראה יותר מדי טלוויזיה. שימול. זה שחקן פנוי. איזה כדור, איזה כדור של בן שימול. מוציא לווילבקין. שקולה. של אלה בן שימול, כן, זה פנימה, זה בן שימול, וינטג' בן שימול. עוד חטיפת כדור, שוב ווילבקין, שלושה מול אחד במתפרצת. זוסמן מסיים את זה במכבי תל אביב. בן שימול מכניס עוד כדור ענק עכשיו, עוד שתיים בתוך הצבע. זוסמן, זוסמן זרק היום? זרק פעמיים. אלכס טייר זורק ומטביע בשביל כולם פעם אחר פעם. למה שהיה בפתיחת המשחק, לא ברור למה הוא נפטר מהכדור כל כך מהר. אין שימול? מה? אתה הבנת את זה? 25 לסיום. ווילבקין, הוא היד החמה. ווילבקין לוקח את הכדור הזה, חותך פעימה, מסיק שתיים וגם עבירה עליו. וואו. נמצא באילת השנה בסיטואציה קשה, אנחנו מודעים אליה, ניהולית, כלכלית, מצא את עצמו בלי חשמל, מצא את עצמו במצב שבו הקבוצה... מכבי תל אביב, חמישה פאולים קבוצתיים. אובריינט עושה את ההטייה, מתעקש על השלשה ויודע למה ג'וני אובריינט מכבי במחצית הזאת עם 9. ארז, מרגישים בכלל שהקבוצה הזאת מחוברת, שיש פה כימיה לפני המשחק, איזה אסיס גדול. תראו את הלוק של אבי בן שימול. ווילבקין ייקח את המשחק עליו עכשיו, הוא רוצה לקחת את המשחק. האם ווילבקין ייקח את המשחק עליו כדי לנצח אותו? מחליט לחתור פנימה, אלא אתה מעטס את הבטם פנים. שוויון 86. וואו. איזה דרבי. בן שימול נלחץ על ידי שוחמן, בן שימול מוריד את זה לטוקוטו. סל ועבירה פעם נוספת. כהן עם הסיבסוב, עם החדירה מכתיב. בלק מוציא החוצה. סוף ה-24. זה שווה שלשה של ווילבקין. של טוקוטו, ראיתם, הוא היה סוג של פנוי, דמדם לא באמת ניסה לעצור אותו, ועדיין טוקוטו לא הסתכל לכיוון הזה. שוב את שימול, הפעם בצד שמאל. ושתי זריקות לסל לפחות. כן, אבל הפעם הם לא צריכים... וואו! או, יא! איזה סל ענק, איזה אליופ, מחצי מגרש. זה את החור הזה, וחותך פנימה מצוין, פסק זמן גיא גודס. אודי אנדרי קיין מחזיר את זה לווילבקין, לוקח את השלשה הזו וצולף. פחות מחמש שניות, הכדור הזה הולך לבן שימול! יפה נקודה! רפול נתן לו סוכריה. שש שניות להתקפה, לחץ עליו, ווילבקין, שתי שניות, שנייה, לוקח את הזריקה ווילבקין, וקולע עם הבאזר כמעט, אני יודע מה אתה רוצה להגיד. בריין, מי ייקח את האחריות? אין זווית מסירה לסולימן בריימו, יש את בן שימול, לשלשה, קלאץ', אבי בן שימול. שש שניות אחרונות, ווילבקין לוקח את זה, מרחוב, וקולע גם את זה. זה למצוא שם שחקן חותך מתחת לסל, אבל מאבד כדור שני. תראו את המסירה של בן שימול, טוקוטו. חמש לישון ההתקפה, הבדל של שלוש שניות בין השעונים. ווילבקין מרים את זה, אלווייט, וואו! איזו שלשה, וריקוד. אובריינט. תודה חמלה, בן שימול, בום, יא, מצוין, אבי בן שימול. חמש שניות, ווילבקין, שלוש שניות, ווילבקין, שתי שניות, ווילבקין, שתי נקודות, ווילבקין. שימול, תשעה אסיסטים במשחק, מקבל את זה נלטיב בהגנה ולוקח אותו לסל בלי שום בעיה. טעות שלי מסמן נלטיב.